זיכרון משמעותי מהאולפנה. דמות משמעותית עבורי מהאולפנה. מה היה הכי כיף באולפנה? למה אני הכי התגעגע? מה הכי מדהים בכיתה שלנו? תארי את הכיתה במשפט אחד. זיכרון משמעותי מהאולפנה. וואי. וואו, אני חושבת שיש הרבה. איך אפשר שלא? היציאות לקפיטריה, השיעורים של הרב רוני, ועכשיו זה השיעורים של טוני. טיולים, שבתות. ערכים שהיינו כל שבוע, חודש, היה לנו איזה ערך או משהו, נגיד לשון הרע, כל מיני דברים כאלה, שהיינו לומדות עליו במשך כל החודש. נראה לי, קיבלנו גם ערכים. בטח. לי זיכרון משמעותי מהאולפנה זה דווקא לפני שהתחילה האולפנה. יום גיבוש כזה לכיתות ו', הגעתי לבד, לא הכרתי אף אחד עדיין. לא היו לי חברות או משהו כזה. הגעתי לבד, לא מבינה כאילו מי נגד מי. ומסתכלת ככה על הבנות האחרות, וכל אחת ככה באה לך עליה איזה סוג של ביקורת. ועם השנים כשהתחלנו באמת ללמוד ופתאום כאילו מכירה את הבנות שמסביבי, כאילו אני רואה היום בדיעבד כמה עברתי ביחד עם הבנות האלה וכמה למדתי להכיר אותן באמת לעומק. לדעתי הכל משמעותי, כאילו כל הפעילויות, כל הבקרים האלה שמתפעלים ביחד. וואי, הודעה אחת שלי בשבילך. טיול שנתי עם הרב רוני, עם המזוודה הירוקה. מי שיודע על מה אני מדברת, ידע. האמת שאני כאילו הצטרפתי בכיתה י' לפני 3 שנים, הייתי את 6 שנים, כאילו, של כולם. וממש כאילו, זה מפחיד, גם לבוא לאולפנה, לא באתי מאולפנה, לא באתי את כל ה... איך זה מתנהל, את כל האווירה. וישר הבנות ישר קיבלו, קיבלו אותי, אותנו, את הקבוצה שהגענו, זה היה ממש מקבל. כאילו, זה היה נורא גם קל להתחבר. לא כמו שפחדתי, והרגשתי כאילו התגבשנו ביחד, ממש, כאילו אני והקבוצה כאילו התגבשנו בתור כיתה. הייתה את ההצגה של כיתה י' תחילת שנה, שדי הכריחה אותנו פשוט להתגבש, נכון, את הדרך אחרת. טוב, זיכרון משמעותי גם היה בהצגת השישית שלנו, שלפני ההצגה בעצם הכיתה שלנו הייתה ממש מחולקת לכל חבורה וזה, ומההצגה בעצם התגבשנו והיה מלא חברות ביחד, ופתאום נפחנו את כיתה אחת שממש כאילו זה מרגש אותי כל פעם. משהו משמעותי אחד שאני זוכרת, לפחות מהתקופה האחרונה, זה שהיינו אצל המורה גילה בבית שלה בסדרות ועשינו פעילות. זה היה ממש משמעותי כי הרבה זמן לא נפגשנו אחת עם השנייה, זה היה אחרי התקופה של הקורונה. באמת כאילו זו הייתה פעולה מגבשת כזה גם עם המורה וגם עם חברות מהכיתה. וזה משהו ממש משמעותי שאני זוכרת מהזמן האחרון. זיכרון משמעותי בשבילי זה פעם ראשונה ישנתי באוהל בכיכה. ואני משמעותי. דמות משמעותית עבורי מהאולפנה. המורה גילה, המחנכת שלי, בשנה האחרונה הכרתי אותה. כל השנים כזה, זה היה מעבר של שלום, ועכשיו כיף ממש להכיר ויותר ללמוד אחת מהשנייה. קרן. דמות משמעותית עבורי זה מדריכה שהייתה לפני כמה שנים, הדיה, לא אשכח אותה, שבאמת הייתה שם בשבילי ועזרה לי גם כשהיה קשה.
כל מיני דברים. נראה לי שקרן היא גם מורה שלנו לתנך. היא ממש אכפת לה מהבגרויות ותסדר הכל. כל בעיה שיש לנו זה פונים לקרן, ובאמת היא עושה את המאמצים שלה ומתחשבת. היא עושה הכל בשביל שבאמת דברים יסתדרו ויהיה לנו טוב. מה הדבר הכי מדהים בכיתה שלנו? וואי, מדהים. אני חושבת שכל אחד יכול למצוא מכנה משותף תמיד, כאילו יש שיח עם כל הבנות, עם כמה שיש קבוצות, אז תמיד יש שיח כאילו מאוד פתוח בין כל הבנות, ויש כאילו תחושה של אהבה ושל קרבה. כן, תמיד תחושת יחד, לא משנה מה קורה. נכון. קודם כל, הרצון הזה ללהיות ביחד, שיש כל טיול וזה, אז בהתחלה כל המתלבטות לבוא, ובסוף שבאות, אז פעם נותנות את האנרגיות שלהם, את הכוח שלהם, בשיא. א', הן מדהימות. בנות מקסימות, מדהימות, אבל הכי מדהים זה שבעיניי, כל אירוע שנדמה שלא יוצא לפועל, יוצא לפועל בסוף. היה נדמה שלא תהיה הכתרה, בסוף יש הכתרה ויש רבנים. נדמה שהן לא יוצאות לטיול, בסוף הן כן יוצאות לטיול. הכל, הן משחקות בנדמה. נדמה שלא, ובסוף הכל יוצא טוב, ברוך השם. שכמה שאנחנו יוזמות ברגע האחרון, ולא לוקחות אחריות אחת על השנייה, פשוט תמיד בסוף יצא משהו שיהיה מהמם, שיהיה ממש מהמם. הכי מדהים בכיתה זה החברות בין הבנות. כמה שהן שונות, הן מדוגשות, והן יחידה אחת, כאילו, וגם כמה שהן יחידה אחת, כשמישהי אחת לא בא, ממש רואים את זה, כאילו, כמה שהן. גוף אחד, בסוף כל אחת יש לה מאותו מקום שלה, וכשמישהי לא נמצאת, אז זה מאוד מאוד מורגש, וחייב לשלוח לה הודעה אחרי זה, כאילו, מה, למה לא רואים אותה לכל הזה? מה הכי כיף באולפנה? הפעילויות, השיחות שיש באולפנה. הכל, הירוק, הנדנדות, הספסלים המעניינים, באמת הכל שלא משעמם. אפשר לתת להפסקה ופשוט לא משעמם. תמיד יש מה לעשות. תמיד אנחנו מוסיפים דברים שיהיה מעניין. כל הבית וכל הטיולים, נגיד בכיתה יום שלנו את ההצגה. היה כיף, אוריה, וואי, צריכה כדמות מה זה מצחיקה, את זוכרת? יוצאת מהכיתה ואת יכולה לשבת בדשא, ויש מקום לשבת, כאילו יש ספסלים ויש מנהנות, ויש מקום כיף לשבת ולא להיות כל הזמן בתוך כיתה. באמת, כאילו נראה לי שזה, כאילו, המקומות הפתוחים האלה. לי הכי כיף באולפן השבוע פורים, עם המתנפחים והסבון, שנהנים, התחפושות, ההפיכה, הכי מטורף שלי. שאת מתכננת 4 שעות, מה את אומרת לשומר איך את בורחת מבית ספר מהשעה האחרונה ובסוף השער פתוח? השמימי, כאילו הכי צחוקים. השיעורים, אבל לא ללמוד. השיעורים שאנחנו מדברות עם המורות. אני לא הבנתי אותך. לא, השיעורים אבל לדבר עם המורות. פשוט להכיר את המורה מעוד נקודת בבת, שזה לא באמת שיעור, זה לא... אתה בא ללמוד, לומד למדמד, וככה אומר, והולך הביתה, זה... זה מעבר לזה, אתה יכול לדבר עם המורה, אתה יכול לדבר איתה על כל נושא שקשור אליך, קשור אליה. למה אני הכי אתגעגע? נראה לי אני הכי אתגעגע לאווירה, באמת, להווי של האולפנה, שזה פשוט באמת משפחה אחת גדולה. כולם מכירות את כולן, אני יכולה למצוא את עצמי, מדברת עם ילדה בכיתה ט' כאילו, כשאני בכלל בי"ב. אין פערים, אין משחקים, באמת מרגיש לי שכולם משפחה אחת גדולה, יש אווירה תמיד תמיד מדהימה וחיובית, בין התלמידות, בין הצוות לתלמידות, באמת בין כולם יש אווירה טובה, וזה אחד הדברים שבאמת גרמו לי לאהוב את האולפנה הכי הרבה, כי אני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים. בסופו של דבר, אתה מגיע למקום, להרגיש חלק, זה הדבר הכי חשוב, כאילו. נכון, חד משמעית. לחברות, למשפחתיות של האולפנה, לקרבה עם המורות, לקשר המיוחד שיש בין כולם. אני קודם כל האווירה של האולפנה, לשמחה שהיא נותנת,
למסגרת הזאת, לחופש, ואם זאת גם לכללים שהבית ספר הזה נתן לנו, אז ברור שאני אתגעגע, וגם למורים, כל המורות היפות שלי האלה, אני אוכל אותן. אני בעצם מתגעגע לשגרה של כל בוקר לבוא ולראות את החברות, כאילו חיבוקים, נשיקות, כאילו לא ראינו אחת השנייה שנים, באמת. לכיתה, למשפחה, כאילו זה אולפנה, למשפחה. נראה לי אני גם מתגעגע לחברות, להווי של האולפנה, לטיולים. משפחתיות כזאת. אפשר? תארי את הכיתה במשפט אחד. פסיכופתיות, חד משמעית, המחזור הכי משוגע שהיה באולפנה שלנו עד עכשיו. משוגעת. כיתה משוגעת. זה מעצבן. וואי, מושלמת. כיתה חברתית. פסיפס אנושי. תחליף. כן. הכיתה שלנו מאוד מגוונת, מאוד צבעונית, יש הכל מהכל נראה לי, נכון? כן, חד משמעית, יש הכל מהכל. כיתה מאתגרת, כיתה כיפית. משוחררת. משוחררת. לחוצה גם. כיתה משלמת. אנחנו יכולות לבוא ולפחד ולהיות בלחץ לפני הבגרות וללמוד מהר, וגם שנייה לפני הבגרות אנחנו עדיין קוראות את החומר ומלמדות אחת את השנייה. אנחנו כן עוד לוקחת את זה בכיף, בסבבה, אנחנו כן עוד ליהנות, אנחנו כן עוד לא לקחת הכל ברצינות, פשוט לשלב בין להשקיע עלינו בלימודים, לקבל ציונים טובים, אבל גם לא לפספס את החוויה שלו ביחד. גם גדלנו, מרגיש לי שגדלנו. נראה לי כזה הכל מהכל, כאילו יש אצלנו בנות וכאילו לא יודעת איך להסביר את זה, כל אחת כאילו היא משהו אחר, ובסוף כאילו אנחנו מרכיבות כיתה אחת שהיא כאילו מגוונת ועוד מעניינת. גם היינו נקיות יותר. בכיתה ז' שהיחסה לנו לכיתה היה פשוט מריח רפת, או חיריה, אחד מהשניים. אבל נהיינו יותר עם המודעות לעצמנו. יאללה, שאלה הבאה. תארי פגישת מחזור של הכיתה בעוד 10 שנים. איזה פגישת מחזור? מי תגיע בכלל? עם הכיתה הזאת אי אפשר לקבוע דברים. אין, אתה קובע דבר 10 שנים מראש, עכשיו נקבע. עכשיו נקבע מעכשיו פגישת מחזור עוד 10 שנים. יום קודם יתחילו לבטל לך, לא, אני לא יכולה לבוא, יש לי משהו, קרה כל מיני דברים. נולד לי ילד, לא נראה לי שדבר כזה יקרה. וואי. אנחנו נראה לי נהיה כאילו משהו מרשים כאילו. מצליח, כן, כולן. כן, אנחנו נהיה מצליחות. וואי, כולן נשואות, כיסוי ראש, 10 ילדים, מאמא טליבן. המון המון בנים חתיכים, וזהו, אני מחכה כבר לפגישות מחזור הזאת מעכשיו. פשוט שיהיה כיף. תדעו כאילו כמה בנות שכזה, נגיד, יו, הייתה איתנו בכיתה, היא למדה איתנו. כן, בדיוק לא הגיעו כולם, תמיד את הבנות שמבריזות, גם עכשיו הן מבריזות. וואי, אבל אני מדברת על זה, מה זה כיף? כדי כל אחת ספרת על החברות שלה, ומה היא עברה, ומה היא עושה. זה מעניין, זה מעניין. ושאלה אחרונה. לא רוצה ללכת. למה אני רוצה להגיד תודה מאולפנה? זה מראש ובראשונה לרמני טוני. מה שאני ממש מרגישה צורך להודות עליו זה על השמיעה של האוזן קשבת לתלמידות, שהיא לא מחליטה החלטות מלמעלה, היא תמיד יורדת אלינו ושואלת מה דעתנו, וככה פותחת את האוזן כדי לשמוע עוד דעות, ורק לפי זה היא בעצם, לפי זה ולפי השיקולים שלה היא מחליטה, ולא סתם מפוצצת אותנו בכללים, אז תודה רבה לך על זה. אני חושבת שלכל המחנכות שלנו מכיתה ז', למורה אושרת, למורה רינת, למורה ליאל ולמורה גילה. כן, למורות, למחנכות, למורים, לרב טוני, לרבנית טוני, לרב רוני שהיה, לכולם. לחווה, ליועצת, באמת כאילו לכל הצוות האולפנה. חווה, לטיולים, על הכל, כל הפעילויות שהיא עושה, הכל. וגם לבנות שירות שהיו איתנו כל השנים האלה. כמובן שלבנות, בשבילן התכנסנו, בשבילן אנחנו פה. אני רוצה להגיד תודה על זה שישר קיבלתן אותי לחבורה שלכם. חבורה שכיף להיות חלק ממנה, וממש בלי לשפוט, ישר כאילו חיבקתן וכזה תמיד מפנות מקום במעגל, שזה הכי לא מובן מאליו. כאילו חששתי שאני אצטרך ככה לאט לאט למצוא את המקום ולהבין כזה מי נגד מי, לא שיש מישהי נגד.
אבל החיבור היה כל כך מהיר וכיפי, אז תודה על זה. וואי, נראה לי למורות, תודה כזה על כל השנים, על התמיכה, על כמה שהיה קשה, במיוחד בתקופה האחרונה בקורונה, אז על העזרה והתמיכה. אני חושבת שלמנקה, לשומר, לרפי, כל האנשים שהם יותר במאחורה כזה, והם אנשים שלפעמים שקופים, הם לא כל כך רואים אותם, לא כל כך מוכרים להם תודה, ודווקא הם תמיד עושים עבודה באמת חשובה, אם זה לשמור, אם זה לנקות, אם זה לדאוג לציוד והגברה, באמת דברים לא היו מסתדרים בלעדיהם. חד משמעית. רוצה להגיד תודה לכם, בנות מקסימות. יש משפט שהוא אומרים מכל מלמדי השכלתי ומתלמידי יותר מכולם. אני חושבת שלא אומרים אותו סתם. זה נכון שמורה נכנס לכיתה ומלמד ואנחנו באמת רוצים להוות איזשהו אבן דרך ולמידה של ערכים וכו', אבל אני חושבת שכל מפגש כזה המורה לומד, המחנכת לומדת מהתלמידות. ובאמת יש לכם המון המון ענווה. המון המון הכרת הטוב. גם כשיש לכם ביקורת, אני אומרת, אז למה אתם לא אומרות? אז אתם ככה בביישנות, וזה מייחד את הכיתה. יש כיתות שיודעות ככה לומר את אשר על ליבם בכל. ואתם באמת, יש לכם איזשהו פנימיות כזו עדינה. וזה משהו שאני לומדת ממכם. רגילה, שהייתה המחנכת שלנו, המחנכת הכי אלופה שיש. נכון. עם כל הכיתה הקשה שלנו. כמובן, תודה מיוחדת לטל, המדריכה שלנו, שבאמת, כל דבר, טל תעשי, טל תעשי. לפעמים הטלפונים שלי היו רק לבקש משהו, ומיד, מיד, ובחיוך, כמו שאתם רואים, היא רק מחייכת. אז זה ממש ממש היה כיף לעבוד ביחד. זהו, אני מאחלת לכם המון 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 הצלחה, המון המון חיבור שישאר ביניכם אחר כך, כי באמת יש ביניכם חיבור יפה, חיבור שהוא לא מעיק מצד אחד, אבל הוא מקבל מצד שני, חיבור שהוא מצמיח כזה. אז באמת אני מאחלת לכם ולי שנהיה בקשר. רגע, סיימנו? זהו, סיימנו? סיימנו את השאלות. אין את כרטיסיות? סיימנו? סיימנו? רגע, וואו, אימא לי, באמת סיימנו? סיימנו. אשכרה, סיימנו. הכל, אני בשוק. סיימנו גם 12 שנים של לימודים. יו, זה גם כיף. יאללה, סיימנו. זה שנים. זהו, סיימנו. עכשיו הלכת. ביי. יאללה. ביי. שנייה רגע, המורה לא שולחת לי לוז למחר? אוי ואבוי. טוב, תודה. תודה.